שלום לכולם וברוכים הבאים לעונת קרביץ חזרה לבית הספר. בסרטון הבא נדבר קצת על מכירה, בשלושת השלבים שלה: יצירת קשר עם הלקוח וכימיה, איתור הצרכים וסגירת העסקה. השלב הראשון הוא שלב קריטי. חשוב לתת ללקוח הרגשה נעימה, הרגשה שאני פנוי בשבילו, עם חיוך גדול והרגשה שהוא בבית. ככה נוכל לעבור לשלב השני. ברגע שהלקוח מתעניין לצורך העניין בתיק, אנחנו צריכים לברר את הצרכים של הלקוח. אם נציע לו המון מוצרים שהם לא מתאימים לו, הוא יאבד את האמון, הוא יחשוב שאין לנו את המוצרים שהוא צריך, והוא ילך. לכן, על ידי כמה שאלות פשוטות, אפשר לברר את הצרכים של הלקוח. כדוגמה, איזה צבע אתה מעדיף? למשל, כמה תאים היית רוצה בתיק? עוד משהו נוסף, היית מעדיף מותג מסוים? על ידי השאלות האלה, טווח זמן המכירה יתקצר בצורה מאוד מאוד משמעותית, והתהליך לסגירת העסקה יהיה קצר. ונניח שסגרנו את העסקה. ניקח סלסלה, נצמיד לו לתיק, נעביר אותו לכלי כתיבה, למוצרים המשלימים. שיהיה בהצלחה.